שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigor.tv. אנו ממשיכים בפתרון מבחן בגרות במתמטיקה שנערך בקיץ תשע"ד מועד א', שאלון 803 לתלמידי 3 יחידות לימוד. מי שמתרגל מ4 יחידות לימוד, אז כי יש כאן חפיפה מסוימת בין נושאים, אז מאוד חשוב שתתרגלו גם את התרגילים האלו. בואו נתחיל. שאלה 4, נתונה הפונקציה f של x שווה ל-x ועוד 4 ועוד 4 חלקי x. א', רשום את תחום ההגדרה. אז קודם כל אני אכתוב כאן את א', נכתוב תחום ההגדרה. x שונה מ-0. ונסביר כי אסור שהמכנה יתאפס. אוקיי? סעיף ב', מצא את נקודות הקיצון. אז בואו נתחיל לאט לאט. ב', אגזור את הפונקציה ואשווה ל-0. אז נגזרת של x זה 1, נגזרת של 4 זה 0, ונגזרת של 4 חלקי x, אני מקווה שכולם זוכרים, זה מינוס 4 חלקי x בריבוע. אז f תג של x שווה ל-1 מינוס 4 חלקי x בריבוע, ונשווה ל-0. אז כאן אני כופל ב-x בריבוע, ומקבל x בריבוע מינוס 4 שווה 0. מכאן אני יודע שבעצם x בריבוע שווה ל-4, ומכאן אני מסיק ש-x שווה לפלוס או מינוס 2. אוקיי, אלה הנקודות החשודות לקיצון, ערכי ה-x לפחות של הנקודות. כדי לקבוע את סוג הקיצון בעצם אנחנו יכולים לפעול בכמה שיטות, כל אחד לפי העדפות שלו. מי שלא זוכר, מותר לכם להציב בפונקציה המקורית ערכים בסביבת הנקודה, מותר לכם להציב בנגזרת, ומי שיודע נגזרת שנייה אז גם בנגזרת השנייה. ומאוד חשוב, מי שרוצה לעבור על הנושאים הוא מוזמן לצפות באתר ולראות את שלושת השיטות, ואנחנו נבחר כאן מיד תחת האופציות נקודות קיצון. בואו נניח נתאמן על הנגזרת קצת, בסדר? נרכז לכם את הערכים בטבלה. אז כאן יהיה לי את x, כאן יש לי את הנגזרת, כאן יש לי מסקנה כלשהי לגבי הפונקציה. אז לאט לאט, קודם כל רווח, אחר כך אני רואה יש לי את מינוס 2, עוד רווח, יש לי אי הגדרה כש-x שווה ל-0, אז אני מוסיף פה את 0, ומיד אנחנו נקבקב שלא נציב בטעות משהו. רווח, כאן יהיה את x שווה 2, וכאן רווח נוסף. אוקיי, בואו נשים לב, כאן אני צריך x קטן, כאן x ביניהם, כאן גם x ביניהם, וכאן x גדול יותר. אני יודע שפה ופה הנגזרת מתאפסת, נותר לבחון 4 ערכים נוספים ולקבוע מה קורה איתם. אז קודם כל אני מתחיל מ-f תג של מינוס 3 נניח. נכתוב אקווה את סוג הקיצון בעזרת טבלת חקירה. אוקיי, אז f תג של מינוס 3 זה 1 פחות 4 חלקי 9,
שימו לב, מינוס 3 בריבוע זה 9, אז אני כותב מיידי 9 כדי לא להתבלבל עם המינוס בחוץ. קבל 5 תשיעיות. קיבלנו ערך חיובי, אז אנחנו יודעים שיהיה לנו כאן, נכתוב בסגול נניח כאן פלוס, ואז עלייה. אוקיי? נגזרת חיובית נותנת לי עלייה בפונקציה. הלאה, f תג של מינוס 1. אני שם לב אגב ש-f תג של מינוס 3 ו-f תג של 3 יהיה בדיוק אותו חישוב, גם f תג של 1 ומינוס 1 זה אותו חישוב. אומרים שהפונקציה הזאת היא פונקציה זוגית, מי שרוצה אי פעם בעתיד ללמוד 4 יחידות, אז כדאי כבר שהוא יכיר. אם יש לו מצב שאנחנו מציבים פלוס מינוס של מספר מסוים, ומקבלים אותו ערך, זה נקרא פונקציה זוגית. אז f תג של 3, ברור לי כבר שזה שווה ל-f תג של מינוס 3, שזה 5 תשיעיות. אז פה כבר אני אכתוב גם פלוס, ואז גם כאן יש לי עלייה. f תג של מינוס 1 זה יהיה 1 פחות 4 חלקי 1, ובואו נעשה כאן כבר את החישוב במקום להסביר שוב את הזוגיות. יש לי מינוס 3 ומינוס 3. אז כאן קיבלנו קטן מ-0, קטן מ-0, גדול מ-0. רגע. מינוס, מינוס, פה ירידה וכאן ירידה, ואז אני יכול לקבוע שכאן יש לנו נקודת מקסימום וכאן נקודת מינימום. נותר למצוא את ערכי ה-y של הנקודות. אז f של מינוס 2 ו-f של 2. שימו לב שהפונקציה המקורית היא לא פונקציה זוגית, אנחנו צריכים להציב ולחשב. אם אני מציב פה מינוס 2, אז יש לי מינוס 2 ועוד 4. טוב, מינוס 2 ועוד 4 ועוד 4 חלקי מינוס 2. וכאן יש לי 2 ועוד 4 ועוד 4 חלקי 2. אז מינוס 2 ועוד 4 זה 2, ועוד מינוס 2 זה 0, וכאן יש לי 2 ועוד 4, 6, ועוד 2, 8. אז אני כותב נקודות הקיצון הן מינוס 2.0 שהיא נקודת מקסימום, ויש לנו את 2.8 שהיא נקודת מינימום. מקווה שכולם זוכרים שיש לנו כאן פיצול בגלל האסימפטוטה, אז בהחלט ייתכן ש8 יהיה ערך מינימלי באזור מסוים, ו0 יהיה ערך מקסימלי באזור מסוים. בואו נדגיש לנו את הפתרון. וזכרו שהסעיף הזה בדרך כלל הוא סעיף שרוב הנקודות, לפחות הניקוד הגבוה ביותר מבין הסעיפים, בדרך כלל נמצא בסעיף הזה של מציאת נקודת הקיצון וקביעת סוג. ג' רשמו את תחומי העלייה והירידה של הפונקציה, אנחנו יכולים להיעזר בטבלה. ג' העזר בטבלה מסעיף ב', אז תחומי העלייה. יש לי עלייה כש-x גדול מ-2, או x קטן ממינוס 2, ותחומי ירידה יש לנו בין מינוס 2 ל-0, ובין 0 ל-2. בואו נמסגר לנו את הפתרון גם כאן.
נעבור לסעיף הבא, סעיף ד'. מצא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר ה-x. לחיתוך עם ציר ה-x, הציב y שווה ל-0. אז יש לנו 0 שווה ל-x ועוד 4, ועוד 4 חלקי x. נפתור כאן משוואה, כופלים ב-x ששונה מ-0 כמובן, ונכתוב 0 שווה ל-x בריבוע ועוד 4x ועוד 4. אני מקווה שגם תלמידים בשלוש יחידות זוכרים שכאן יש לנו כפל מקוצר, מי שרוצה כמובן יכול לפתור בעזרת נוסחת השורשים, אבל כאן באמת יש לנו x ועוד 2 בריבוע, זה נוסחת כפל בסיסית, שהייתם אמורים גם להכיר משאלון 2, ואז אנחנו יודעים שהערך היחיד שמאפס את הביטוי בתוך הסוגריים הוא x שווה מינוס 2, אז אני יודע שנקודת החיתוך היא מינוס 2.0. אוקיי, שימו לב, זה בדיוק המקסימום, אז טכנית לא הייתי אפילו צריך לטעות יותר מדי. יש לנו כאן נקודה אחת של השקה, נקודת מפגש עם ציר ה-x. בואו נראה סעיף ה', קבע איזה מבין הגרפים 1 עד 3 שלפניך, הוא גרף הפונקציה f של x, נמק את קביעתך. אז קודם כל אני רואה לפי נקודות הקיצון, יש לנו 2.8, פה אני לא רואה נקודה 2.8, פה ייתכן, פה ייתכן, זו נקודת מינימום, זו נקודת מינימום, ואני רואה שיש לנו מקסימום כשמינוס 2.0. רק כאן יש לנו מקסימום בנקודה הנכונה, אז אני יודע שהגרף המתאים הוא גרף 2. אוקיי, גם מתאים לכל הנקודות האחרות, לכל ערכי החקירה. נכתוב ה', הגרף היחיד שמתאים לנקודות הקיצון שמצאתי הוא גרף 2. ולכן זהו גרף הפונקציה f של x. זה גרף הפונקציה f של x. בואו נדגיש לנו גרף 2. זהו, אני מקווה שבסך הכל נהניתם מהתרגיל. התרגיל, אם תשימו לב, הרבה יותר מורכב מתרגיל כמו בעיה מילולית, לכן אני כל הזמן אומר לכם, אתם חייבים לדעת בעיות מילוליות. בדרך כלל התרגילי חקירה הרבה יותר ארוכים משאר התרגילים, גם גיאומטריה אנליטית, אני אישית לא כל כך ממהר לפתור את התרגילים הללו. מי שנהנה מהסרטון מוזמן להגיב בתחתית הסרטון ביוטיוב. אנחנו נודה לכם מאוד אם תשתפו גם את הסרטון, גם את האתר באופן קבוע. לחברים שלכם, גם תספרו בבתי ספר, או במידה ותשפרו אחר כך ל4 יחידות לימוד, אנחנו נשמח לראות אתכם ברשימת המנויים. כמו כן אנחנו נודה לכם אם תספרו למורים שלכם, או לאחים שלכם שיספרו למורים, על אתר benigorn.tv. אנחנו נשמח אם הם יירשמו לאתר, התלמידים יזכו בהטבות ובצפייה במאות סרטונים ללא תשלום. שיהיה לכם בהצלחה, להתראות.